וראשית אני רוצה לאחל מזל טוב לראש העיר שלנו שהיה בן 60 אם אני לא טועה. אז מזל טוב. ואני מאוד נרגשת ושמחה לעמוד כאן במרכז העיר ירושלים ברחבה על שם אבי הצייר דוד רקיע. זה אח שלי דוב רקיע ואימא שלי לאה רקיע. ואנחנו מאוד גאים לראות את שמו מתנוסס על השלט. אני עוברת פה, אני מסתכלת, אני כל כך שמחה לראות את זה. ואנחנו שמחים שהעיר הכירה בצייר, באבא שלי דוד רקיע, שהוא קיבל הכרה. הוא כל כך אהב את העיר, את הייחוד שלה, את התכונות שלה, את הרוחניות שלה. הוא הרבה לצייר את העיר ירושלים, ובילדות שלנו אנחנו הלכנו וטיילנו בעיר החדשה, בעיר הישנה, הכרנו את העיר. אבא שלי אהב ללכת ברגל, לא היה לו רישיון נהיגה בכלל, והוא פשוט היה חורש את העיר ואנחנו איתו. ואני גם מבקשת לצטט מתוך שיר שכתב, אבא שלי כתב הרבה שירים, הוא היה אדם מאוד רוחני וגם כתב שירים. הוא כתב כך: אני מצייר את ירושלים, אני מצייר את רוח האותיות העבריות, אני מצייר שדות כוכבים, אני מצייר את אימא אדמה, אור, חלל וזמן הם אוויר, מים וחום, הכל יכול יוצר ונמצא בכל. אבא שלי שהיה ירושלמי, אמנם הוא נולד בווינה, אבל רוב חייו הוא היה בירושלים, והוא צייר את המבנים האופייניים של העיר, שערים, קשתות, חומות, ואפילו את האור המיוחד שיש על העיר הזאת. אני בזמנו למדתי שעל העיר ירושלים יש קרינה מאוד חזקה, למעשה יותר חזקה מכל הארץ, וזה נתון אמיתי. ואבא שלי היה באמת מצייר את האור המיוחד שיש על ירושלים, ובין הבתים של ירושלים אותיות שעולות וצומחות למעלה. הוא צייר את ירושלים של מעלה, עיר יהודית וקדושה השואפת למרומים, מנותקת מהזמן ההיסטורי ומהחלל הארצי. אנחנו נמצאים פה ליד רחוב ממילה מאחורינו, שהוא חדש ויפה מאוד. ואבא שלי כשעלו לארץ, קודם לחיפה ואחר כך לירושלים, גרו ברחוב ממילה עוד לפני שהוא היה נראה ככה, ולצערם היו צריכים להימלט גם מרחוב ממילה בסוף 47, תחילת 48. הם היו צריכים לעבור לרטיסבון לאיזושהי תקופה, למנזר רטיסבון, וזאת עוד אחרי שהם נמלטו מהנאצים ב-38, אז הימלטות אחרי הימלטות, אבל בסופו של דבר מצא את מקומו. ופה מאחורינו רחוב בן שטח, שם היה המתפרה של סבא וסבתא שלי, של ההורים של אבא שלי, ואחר כך היה הסטודיו הראשון שלו, ולאחר מכן הוא עבר לרחוב בצלאל. והעיר העתיקה שנמצאת פה, כמובן הוא צייר את בתיה, אנחנו יכולים לראות בציור הירוק למשל את הבתים של ירושלים המאוד אופייניים של העיר העתיקה, את החומה שמצוירת כמו סוכת שלום מאחדת, ואת כל העם היהודי למעשה בירושלים, ואת האור המיוחד. אם אני קצת באמת אתייחס לתמונות ששמתי כאן, כולם מדפסים. הימני ביותר, הכחול, נקרא שלום, יש את המילה שלום. זה אחד מתמונות שדות האותיות שלו, כלומר שהן יכולות להימשך עוד ועוד ועוד ועוד. והמילה שלום שנמצאת שם עם עוד כמה מילים, הם כמו כפתורים בקומפוזיציה של התמונה. לידה יש את תמונת המנורה, שמתחת למנורה כתובה אות מם של מים, מנורה, ובאש, אם אחר כך תסתכלו יותר קרוב, תראו שיש את האות שין, שהיא האות של האש. שין ומם השם, שין האות של האש ומם האות של המים. התמונה הירוקה, תמונת ירושלים, ירושלים בצמיחה, הצבע הירוק מסמל צמיחה, גדילה, וגם הכל כלפי מעלה. והתמונה האדומה כחולה היא גם מסדרת האותיות, באמצע כתוב אחד, שזה כמובן השם. זה קצת ככה על התמונות שפה. אז היצירות באמת נשארות איתנו כזיכרון חי לכישרון שלו, למחשבות שלו, לחייו. ועכשיו, חוץ מהיצירות, יש לנו גם את הרחבה. בשם כל משפחתנו, אני מבקשת להודות לראש העיר משה ליאון, למיכל סדן,
על כל העצות הטובות שקיבלתי ממנה, לנועה לאה כהן, חוקרת, עוצרת ומרצה על האומנות, שהיא תדבר אחריי, ואני בטוחה שזה יהיה מאוד מאוד מעניין. כל מה שהיא כותבת אני בשקיקה בולעת, ותודה לתרזה זיסמן על ההנחיה, וכל מי ששכחתי, יונה רוט, אדל, אביטל, אורחים מניו יורק שנשארו במיוחד לטקס, ומדנמרק אפילו יש לנו אורחים. תודה רבה, ותודה שכולם הגיעו.